ולוגמס יום 2! ולוגמס! 2022! של מיכל מצוב! היא כבר התחילה אותו! קמתי מוקדם בבוקר, סיימתי לערוך את הוולוגמס של יום אחד. זה אמור לעלות ממש כל רגע. או! זהו, זה עלה בשעה 12. עכשיו באמת התחלנו. עכשיו האתגר האמיתי. הוולוג הראשון! אימא לב ואבא לב! אז אם לא ראיתם עדיין, מוזמנים ללכת לראות. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. זה עלה רק עכשיו, וכבר אתם מגיבים מלא תגובות. אתם מתרגשים ממש כמוני. אני אענה עכשיו לכמה תגובות. וואי וואי, איזה מפרגנים אתם! יואו, מה זה תודה, אימאלה, אתם מרגשים אותי. יאללה חברים, סוף סוף ולוגמס 2022 עלה. שתהיה לכם שבת שלום, אני בדיוק עכשיו מצלמת את יום 2. התקנתי באינסטוש, מוזמנים לעקוב. עכשיו ארוחת צהריים כבר. הכינותי מראש. שניצלים ושאריות צ'יפס ממקדונלדס. Yummy, yummy, yummy. I went all out and it was everything. Vlogmas 2022. Oh my god. וואי, תקשיבו, מלא מכם. עניתם נכון על החידה שהייתה בוולוג הקודם. רשמתם גם עוד תשובות שיכולות להיות הגיוניות, אבל התשובה שאני התכוונתי אליה זה מטוס. ומי שצדק או צדקה, אורין זגורי. אני עכשיו בשיחת וידאו עם אלרום. אז החידה היא כזאת. בואו נראה מי יצליח לענות עליה. אם אתם תיתנו לי מים, אני אמות, אבל אם אתם תיתנו לי חמצן, אני אחיה. מה אני? שאלת המיליון. קרוב. כן, צדקת! כל הכבוד! יו, אני גאון שלי, מה אין? אם אתם זוכרים, לפני חודש העליתי לכם ולוג שאני מעצבת מחדש את החדר עבודה, ואני חייבת להגיד שאני כן מאוד אוהבת את העיצוב הזה שעשיתי, אבל יש בעיה שנורא מפריעה לי בתור יוטיוברית, שאני צריכה תאורה. והאלקס שכאן, פשוט מסתירה לי את כל התאורת יום מהחלון הזה, כשהיא הייתה בצד השני, שם, אז היא לא הסתירה לי כלום. יכולתי לשים לכם כאן את המצלמה, וכמו שאתם רואים עכשיו זה חשוך. קבלו, כשהשולחן עבודה היה כאן, קבלו איזה אור, ממש אפשר לראות לי את הנקבוביות. אני הולכת להחזיר את זה למקום. גם אני אוהבת את מה שהיה מקודם, אבל עכשיו התאורה בול כמו שאני אוהבת. אתם מרגישים את ההבדל שאני מדברת עליו או שלא? זה מצחיק, אבל בתור יוטיוברית אני הרבה פעמים חושבת על העיצוב שאני רוצה לעשות והשינויים והדברים בחיים על פי האם זה יתאים לי כיוטיוברית? נגיד, האם זה יעשה לי תאורה טובה? האם זה יהיה רקע יפה לסרטונים? האם המקום יהיה עם סאונד טוב? נגיד, כשאני וניקיטה עברנו לגור כאן, אז וואלה, בדקתי לראות שזה לא מקום עם יותר מדי רעש של מכוניות. חוץ מזה שאני חייבת מתישהו לעשות סדר באלקס שלי, זה כבר יהיה בעושים סדר, שזה יחזור אחרי הוולוגמס. נזכרתי שכשעשיתי את העושים סדר שלב... והגענו השלב השלישי, שהוא באמת השלב שנראה לי הולך לעייף לי את המוח. זה כל המסמכים. תוך כדי שאני מסדרת את כל המסמכים שיש לי, אני פתאום מצאתי מכתב, או יותר נכון, שני מכתבים שכתבתי לעצמי, אלו. זה כבר מקושקש ברמות. רשמתי כאן מלפני מיליון שנה לצלם סרטון של סוגים של סבתות, עוד בתקופה שעשיתי סרטונים של סוגים של אנשים. לא צילמתי את הסרטון הזה, אם מישהו רוצה לעשות את זה מוזמן. והמכתב השני, איזה בסה. לפתוח ב-29/12/2025. בגלל זה אני לא הולכת לקרוא את המכתב הזה, אבל אני כן הולכת לקרוא את המכתב שכאן, שאם אני זוכרת נכון, כבר פג תוקפו. כן, צדקתי. הייתי צריכה כבר לפתוח אותו, חברים. לא פתחתי אותו בזמן. אני צריכה לשים לי תזכורת בפלאפון על הדברים האלה. גם על המכתב הזה, שאני לא אשכח, פתאום אני אפתח את זה בגיל 40. בניתי לנו כאן אווירה נעימה. וואי, שוקו חם בחורף.
אני מרגישה כזה כמו מחשפה. ניקיטה בעבודה, למי שטועה. נראה לי שרוב הוולוגמס ניקיטה הולך להיות בעבודה. מאז שהוא התחיל את העבודה החדשה שלו לפני חודשיים, אז הוא נמצא הרבה יותר בעבודה. שתכלס זאת עבודה שמאוד טובה לו, ואני מאוד שמחה בשבילו. גם אם זה אומר שאני לא רואה אותו הרבה, אני בדרך כלל רואה אותו רק כשאנחנו הולכים לישון. עדיין אני יודעת שזה לטובתו, ומה שעושה לו טוב, עושה גם לי טוב. אוקיי, אז בואו נקרא את המכתב אוש. אני מודה, לא קראתי אותו עד היום. אוקיי, אתם מוכנים לזה? חבל שלא רשמתי תאריך, כאילו מתי כתבתי את המכתב הזה. מכתב לעצמי, עוד 5 שנים לפתוח. היי מיכל, מה קורה? אני מעולה, מה נשמע? את כבר בת 27, לא. פתחת את המכתב הזה באיחור, את כבר בת 28 מתוקה. אז בואו נעשה חישוב מתמטי, למה אני מדברת עם הידיים? גם אני יכולה לדבר ככה. סתם. 27 פחות 5 שווה 22. שווה אומר שאני כתבתי את זה כשהייתי בת 22. כשהייתי בת 22 הייתי נראה לי בשנה השנייה שלי באוניברסיטה. הייתי אחרי צבא מן הסתם. גרתי בבית של ההורים. הייתי עם ניקיטה. והיינו נראה לי איזה 2 ביחד? משהו כזה? עוד לא נשואה. נכון, צודקת. ואגב, מרצון לא נשואה. כאילו זה לא שאני מחכה שניקיטה יציאה. מי שהקשיב לפודקאסט שלי ושל ניקיטה, זה בערוץ הראשי שלי, הזוג הזה. אז דיברנו על החתונה שלנו, אני אשים לכם קישור של הפרק הזה, ממש חפרנו, מתי נרצה להתחתן, איפה, איך, למה, מי, מה, מו. רשום כאן, עוד לא נשואה, בסוגריים, כנראה. אז זה אומר שבגיל 22 אני חשבתי שאולי אני אהיה נשואה בגיל 27. מעניין. בת זוג של ניקיטה, נכון, את עדיין חברה של ניקיטה. יפה, בוא נעד טובה. הוא קבאי. אומייגה, לא, שנייה. אני לא צוחקת על קבאים, חס וחלילה, להפך, אני חושבת שזה מדהים ואני מורידה בפניהם את הכובע. זה פשוט שהחלומות של ניקיטה השתנו עם השנים ושנינו היינו בטוחים שהוא יהיה קבאי. עם הזמן, פשוט הוא הבין שבא לו חלום אחר. אז זה למה זה מצחיק אותי שכאילו דברים ממש השתנו מאז. מה קורה? אני בדיוק קוראת מכתב שכתבתי לעצמי כשהייתי בת 22 ותנחש מה כתבתי, שאתה קבאי. אתה עדיין רוצה להיות קבאי? לא. אז זה בדיוק מה שאמרתי. יש לנו כאן משהו נכון מאוד. ממשיכה עם היוטיוב ומצליחה מאוד. אני לא אגדיר את זה מצליחה, אני אגדיר את זה מאוד מרוצה במקום שלי. כאילו אני כן מרגישה שהצלחתי ביוטיוב, אוהבת את מה שאני עושה. אני חושבת שפעם הייתי הרבה יותר מצליחה ביוטיוב, אם אתם זוכרים שהייתי עושה תוכן שהוא הרבה יותר ויראלי, שמלא אנשים היו אוהבים, והיום אני עושה תוכן שהוא קצת יותר, כאילו גם לפעמים פן, אבל גם לפעמים רציני, נגיד כמו זה. בתכלס זה תלוי במלא פרמטרים, לא רק בזה. בכל מקרה, כן, אני מסכימה איתך, מיכל, של העבר. עם 100,000 רשומים וטיפה יותר. כשהייתי בת 22, לא הגעתי ל-100,000 רשומים בערוץ הראשי, וגם לא בערוץ ולוגים, מן הסתם. אני לא חושבת שהיה לי ערוץ ולוגים אז. בשנת 2018, הגעתי ל-100,000 רשומים בערוץ הראשון שלי, הראשי. הייתי בת 23, שנה שנייה באוניברסיטה. זה אומר שכשהייתי בת 22, הייתי למעשה שנה ראשונה באוניברסיטה. זה אומר שכתבתי את המכתב הזה בשנת 2017, אז אני כן האמנתי בעצמי, שזה מאוד יפה. מה שכן רשמתי וטיפה יותר, וואלה אחותי הרבה יותר, תפרגני לעצמך. למרות שאני מזכירה לכם שרשומים זה רק מספר, והיום אחרי שאני אחרי זה, אני מבינה כמה שהתוכן, כאילו תמיד ידעתי שהתוכן יותר חשוב, אבל כמה שהחיבור שלי איתכם, הנאמנות שיש בינינו, הקרבה, היא הרבה יותר חשובה לי מהמספר עצמו, אתם מבינים? כאילו, איך אומרים, איכות על כמות. ובגלל זה אני גם עושה תכנים שאני אוהבת, ולא את כל התכנים הוויראליים שכולם עושים, או שפעם עשיתי, מאוד אהבתי את זה, היום כבר לא, אז הפסקתי. מיכל של העבר, יש לך 2 ערוצים היום, שניהם עברו את 100,000, אחד מהם עבר את 300,000, ואם יכולתי להגיד לעצמי משהו, הייתי אומרת לעצמי שאני פשוט גאה בעצמי, זהו, לא יודעת. לא הייתי אומרת יותר מדי כדי לא להרוס, לא לספיילר לעצמי, וגם כדי לא שחלילה אני אשנה את העתיד, וואלה אני מעדיפה את העתיד כמו שהוא. בעצם לא ממש כמו שהוא, היו דברים שהייתי משנה, אבל זה לא דברים שאני יכולה לשלוט עליהם, כמו נגיד אנשים שאיבדתי כי אלה החיים. אני לא רוצה להתחיל לבכות, אז לא נדבר על זה עכשיו, אבל אתם יודעים על מה אני מדברת. או, יפה אחותי, בזה את צודקת. אחרי תואר ראשון וטיול בחו"ל, לא מאמי, בזה את טועה. אז כן, סיימתי תואר ראשון בתקשורת, אבל מאמי, טיול בחו"ל, את יודעת מה?
כן טסתי לחול כמה פעמים. האם להגדיר את זה כטיול אחרי צבא? פחות, כי זה לא היה הטיול הגדול, זה לא היה עכשיו חצי שנה או שלושה חודשים, זה היה כאילו שבוע, כמה ימים, אבל אני אחשיב את זה. בא לי לטוס לבד פעם אחת. אחותי סיוון עשתה את זה גם בקנדה, שהיא עכשיו נמצאת שם, וגם באמסטרדם. אגב, יש לה ולוגים משני הטיולים האלה, והיא ממש כאילו עשתה לי חשק. בא לי גם. את עובדת על סרטים קצרים? לא, אבל אם את מתכוונת לסרטונים ביוטיוב, אז זה כן. אז את עובדת על סרטים קצרים בטינק, שזה משרד פרסום שפעם הייתי בסוכנות שלהם. ראש אחד? לא, ראש אחד נסגרו. או בטלוויזיה? לא, את לא עובדת בטלוויזיה. כרגע את מעדיפה לעשות פול טיים ג'וב יוטיוב. אני מדברת אליכם כאילו אתם מיכל. את מביימת, מצלמת ועורכת. את כן מצלמת ועורכת סרטונים לעצמך. לגבי לביים, את לא מביימת סרטים או משהו כזה, אבל כן יוצא לך מדי פעם לעשות מערכונים לטיק טוק, לשורץ. עשית הרבה מערכונים עם דמויות אחרי כתבה בעיתון או בטלוויזיה? וואלה, כן. האמת שהיה לי שער במעריב לילדים ובעוד כמה מקומות, כל מיני כתבות. לגבי טלוויזיה, הייתי חלק מכתבות של טלוויזיה, של יוצרי תוכן, וגם התראיינתי לכל מיני תוכניות בוקר. את אחרי ניהול פינה בערוץ שלך, אז כן, היו לך כמה פינות בערוץ, פודקאסטים, סדרות בערוצי יוטיוב שעשיתי. את גרה בדירה משלך עם ניקיטה, יפה! אוי, זה טוב! אני באמת ידעתי שבגיל 27 אני אגור עם ניקיטה, איזה יופי. אתם גרים או במרכז או בצפון, יפה! גרים בצפון. הדירה מעוצבת מאוד יפה! נכון! עיצוב שלי, כמו שאתם יודעים, תמיד רציתי שתהיה לי דירה משלי ושאני אעצב אותה, מן הסתם עם הבן זוג שלי, כי אתם יודעים, כשגרים בבית של ההורים אז הם מחליטים. אבל הנה, הצלחתי להגשים את החלום הזה, אפילו שכמו שאתם יודעים, אין לי חוש עיצוב מאוד טוב. רשום כאן, מרוויחה בסך כל העבודות, סכום מסוים, אני לא אגיד איזה, בחודש. וואלה, כן, אחותי, ואפילו הרבה יותר ממה שאת חושבת. יפה, כל הכבוד לך. אני לא רוצה חלילה שזה יתפס כאילו אני מנסה להשתחצן או משהו כזה, אבל אני גאה בעצמי שהצלחתי, כאילו עשיתי מניפסט מטורף במכתב הזה. כל המכתב הזה זה מניפסטיישן אחד שלם. יש לך קליפ משלך. את לא זמרת, את גם אף פעם לא חשבת להיות זמרת. טוב, אולי כשהיית ילדה קטנה, כן. השתתפת בקליפים של מופעים, נגיד של הטיק טוק שואו, קליפים מאוד מביכים, מודה באשמה, guilty as charged, next fest. לא מדברים על זה, סתם לא, זה דברים שתמיד יישארו כנוסטלגיה בשבילי ואני מאוד גאה בהם שעשיתי אותם. יש לך סטודיו ליוטיוב, תאורה, עדשה חדשה, מצלמת ולוגים וערוץ ולוגים! אני פתחתי את הערוץ ולוגים ב-27 בדצמבר 2018, שזה ממש עוד מעט. אני זוכרת שאז בזמנו רציתי לפתוח ערוץ ולוגים, אבל חיכיתי עם זה המון זמן. א', כן, יש לי סטודיו ליוטיוב, קוראים לזה פשוט חדר עבודה, איפה שמקודם היינו. יש לי תאורה, אני לא משתמשת בה, אני אוהבת תאורת יום. יש לי עדשה חדשה, יש לי עוד אחת גם, למקרה וזאת היא תישבר. יש לי מצלמת ולוגים, אני ליטרלי מצלמת איתה, ויש לי עוד אחת קטנה. אני פשוט עשיתי מניפסט תקשיבו, תעשו מניפסט. כמה שלהגיד דברים בקול באמת עוזר. זה נכנס למוח, וברגע שזה קורה, השמיים הם הגבול. אפקט סרט לקולנוע, לא אחותי. את כרגע עושה כל מיני דברים בסגנון, אמנם לא קולנוע, אבל אולי יום אחד תפיקי גם לקולנוע. טסתי עם ניקיטה לחול, נכון, לברצלונה, יש לנו ולוגים משם, אני אשים לכם קישורים בתיבת מידע, ולרוסיה, נכון, טסנו גם לגיאורגיה. אני לא מעכלת שהמכתב הזה יישם את עצמו, או יותר נכון, אני שמתי את זה בתכלס. אבל איך ידעתי כל כך מה יהיה בעתיד? זה מפחיד, כאילו. כן, זה הכל זה כוח רצון, אני אומרת לכם. עשית כמה עבודות שיווק, עבדת בדברים שקשורים לזה, את לא עובדת בשיווק, אבל את כן מאוד בעולם תוכן הזה, אפשר לומר. יש לך ולניקיטה כלב קטן וחמוד שאימצתם? עוד לא. יום אחד זה יקרה. כבר עניתי על השאלה הזאת מלא פעמים, מתי נאמץ כלב. בשנייה שבאמת תהיה לנו דירה משלנו, שהיא שלנו ולא סחורה, ונרגיש שאנחנו מוכנים. בשבילנו כלב זה ממש ילד, זה כאילו זאת אחריות מטורפת. בוודאות
בוודאות זה יקרה, אנחנו שנינו יודעים את זה. זה הכל עניין של זמן. קח אותו לאט את הזמן. זה נכתב עלינו. פשוט אנחנו באמת זורמים עם החיים, לא ממהרים לשום מקום. וואו. השורה האחרונה במכתב, האמת מאוד מפתיעה אותי, אתם חושבים על לאמץ גם ילד. אז האמת שאני וניקיטה דיברנו על זה בפודקאסט שלנו, של הזוג הזה. דיברנו על ילדים, כמה ילדים אנחנו רוצים, מתי. גם דיברנו על לאמץ ילד. אם זה באמת יקרה, אנחנו לא יודעים, אין לנו מושג, אנחנו עוד לא הגענו לגשר. אני בתור ילדה קטנה, נראה לי אמרתי את זה גם בפודקאסט, תמיד רציתי לאמץ ילד, מהרבה סיבות. זה מטורף שחשבתי. חשבתי שבגיל 27 אני אחשוב על לאמץ ילד, כי היום אני בת 28 ואני עוד לא מוכנה להיות אימא ושיהיו לי ילדים, כאילו אני רוצה יום אחד אבל לא כרגע. חפרתי על זה בפודקאסט, מי שהקשיב יודע בדיוק מה הסיבות. מעבר לזה שזה נתן לי מוטיבציה ונתן לי כוח, מדהים אותי כמה שהרבה התגשם, פשוט להמשיך להאמין בעצמי ולא לוותר. וזה המסר שאני רוצה להעביר לכם, למרות שאני מעבירה את המסר הזה יותר מדי כבר, אבל בסדר, לא נורא. זה לא כאילו זה משהו רע. החלטתי, אני עכשיו הולכת לכתוב מכתב למיכל של העתיד. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו מכתב לעצמי. ואם אתם רוצים, אתם מוזמנים גם לכתוב לעצמכם מכתב. אני מאוד ממליצה כמו שראיתם. זה אומר שאני הולכת לפתוח את זה כשאני אהיה בת 33. סיימתי. וואו. אני לא אקריא לכם את זה, כי אני רוצה שנפתח את זה ביחד. אם תישארו איתי עד אז, בעוד 5 שנים. אז זאת אחלה הזדמנות להגיד לכם שאם אתם לא רוצים לפספס את זה, אז תרשמו לערוץ הזה ותפעילו את הפעמון, אם אני עדיין אהיה ולוגרית עד אז. אני מאמינה שכן, לפי מה שכתבתי כאן. תפרגנו בלייק, אם אתם רוצים לעזור ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי. אז מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש.